גם יש לו משהו ביד. אוף, אני לא רוצה לשיר את השיר הזה. למה? כי זאת יותר מדי בנאלי. מה זה בנאלי? לא חשוב, ביקשו ממנו לשיר שיר יפה ומכובד, למה להרוס את זה? כי זה לא מה שאנחנו באמת חושבים. אתה רוצה שנעשה את זה? באמת חושבים? כן. זה מעט כתבה. על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק, הבלגן והטינופת שמורי הטוב, כדורסל וכדורגל ועל כל המשחקים, על הפיפי שעושים כאן מתחתון, על כל אלה, על כל ותקצור את החדונים, עטריפות, חיצות וכפות, כאלה של פנים. שמור על טיולים בשטח ועל טיפוסי עצים, שמור על הכיפות האלה שאף פעם לא עושים. אז תקשיבי טוב גברת, זהו בית של בנים, ואם את פה נשארת תיכנסי לעניינים, שהשיער ארוך גוזרים אותו ובשירותים עומדים, ולא צריך שום קשר עצמאי של על ארבע עוד מעט נתחיל כולנו לדבר על רגשות, צעיות, שמאלות וקוקות, ושעות מול הרעים, ובנים איתי יתחילו זה יהיה כבר לא נעים. איך היינו אחלה שבט, ועכשיו הכל עבר, בחורה אחת הגיעה, שכחנו אותנו. זה כל הפמיניזם, המגדר, שוויון זכויות, רק 6 בנים ובת זה לא פשוט. על כל אלה, על כל אלה, מורדני, אלי הטוב, על הבת שמצטרפת, על המר והברות, על נתעשי שינוי כאן, עד שכי לאן
בכל זאת איזה משהו חיובי. וכמה שחיכינו שאמא אותך תביא. והנה את הגעת, אחות מספר 7. אנחנו כבר מאוהבים בך, מדן ועד באר שבע. ואולי אנחנו קצת בהלם, טיפה מבוהלים. לדבר כזה יפה, אנחנו עוד לא רגילים. מבטיחים לשמור עלייך ולדאוג מכל הלב, ונראה למי יהיה את האומץ להתקרב. אילת היקרה שלנו, אילת הנסיכה, אחותנו את, תדעי לך שהגעת לאחלה משפחה. ואמא האהובה שלנו, רצינו לך להודות על החיים שהענקת לנו על כל הלידות. אנחנו אוהבים אותך אמא מאוד, ומעריכים הכי בעולם, בעיקר שדווקא את אבא בחרת מכולם. מזל טוב לילה. עוד נגיד